מה המצב מוצ'אצ'וס? אני רוצה להגיד לכם... מה קרה? אני רוצה להגיד לכם... שיותר מזה שאני מתרגש לעשות כל מיני סטורי וסרטונים וכאלה, שבעצם זה תיעוד לחיים, אתה יכול להסתכל על כל מיני דברים עוד אחרי הרבה הרבה שנים. אני אומר, אם היה לי סטורי מהתקופה של תל אביב והצבא וכל מיני דברים, זה היה נחמד, נחמד לראות מה הלך שם, מה נסגר. זהו, זו הסיבה שאני עושה בכלל את הסטורי הזה, זה לא שזה כזה סטורי לסטורי. אתה, כל מיני אנשים שאתה רואה ברחוב, אנשים הולכים, מדברים איתך, עושים. כל מיני, זה נחמד, זה נחמד, אני אומר, זה נחמד, למה לא, או מה שנקרא, why not. why not זה למה לא, באנגלית, כן, מי שלא הבין אותי. בכל אופן, חברים, אנחנו ממשיכים לעבוד על השיר הנוסף, אנחנו בהתלבטות אם זה יהיה טוקי, או שזה יהיה אורות חשמל וזרקורים. כי אורות חשמל וזרקורים זה שיר שהוא יותר בלדה, שיותר אנשים מתחברים אליה, כי המילים יותר חברים. יותר ריאליסטי עוד נגיד, יותר כאן ועכשיו, וטוקי זה שיר שהוא קצת אבסטרקטי, מה שנקרא, עם הרבה מונחים ומושגים, גם מונחי הג'ומבר. אז זהו, אנחנו עכשיו, איפה אנחנו? באוקטובר, ספטמבר, אוקטובר, יש לנו נובמבר, אני באוקטובר, אני, כן, באוקטובר, לא. בנובמבר, מקווה שנוציא את השיר, ככה לקראת הסתיו, עם הענן, עם הרוח המייבב, ואם אתה סתם ציניקן, לא לא לא, בלב, אוי, אל תתבייש שיהיה עצוב, מה שנקרא, don't be shy, you can get sad, no. אל תתבייש שיהיה עצוב, אם תתבייש, אל תתבייש, זאת עונה כזאת חבוב, זה רק הסתיו, וזה עובר, ונאמר, אוי, אז זהו, אז אני מזמין אתכם לבוא ולהקשיב לשיר, נראה לי אורות חשמל וזרקורים זה בסוף. לא יודע, טוקי נראה לי קצת שיר שצריך להיכנס אליו. אחרי שמכירים את שירי הג'ובר, אנחנו נעבוד עליו יחד עם אוזי קאץ, הידוע בכינויו אוזי קאץ. ומכאן אני מעביר את השידור לעמדת השיגור. Oh yeah.